שלום, קוראים לי תומיקס ואני אוהב VR. הרבה מכם מבקשים ממני מדי פעם לעשות ביקורות משחקי מציאות מדומה בעברית. אני אומר, כשיהיה משחקי מציאות מדומה בעברית לעשות עליהם ביקורת, אז אני אעשה ביקורת בעברית. ואני עדיין לא מכיר כל כך, חוץ מכמה שיצא לי לראות במשחק יד VR בנמל יפו. אבל מה שכן, אני מכיר מקום ישראלי ברחובות, שקוראים לו Tower Tag VR, והם הזמינו את כל קבוצת הפייסבוק של חובבי ה-VR הישראלים, שאני גם חבר בה, לבוא ליום גיבוש כזה אצלם. זה היה לקראת הפתיחה של המקום. שיחקנו שם, היה ממש כיף. אני עמדתי לעשות ביקורת משם, שביקשתי מהם להקליט אותי משחק וזה, כדי שאני אוכל אחר כך לערוך וידאו, אבל היו כמה בעיות. אחד, הם השאירו את העכבר ואת החלון של סטים על המסך, אז זה יושב באמצע וזה. דבר שני, שיחקנו שם במשך איזה שעתיים, ובזמן הזה אני יותר התרכזתי בלשחק ופחות אתם יודעים, להיות מצחיק ומעניין וזה. כי היה לי יותר חשוב לדבר עם חברי הקבוצה שלי מאשר עם הצופים בבית, לצורך העניין. כי היינו צריכים לתאם וכו'. אבל ליתר ביטחון, אני אתן לכם לראות כמה קטעי משחק בסוף הווידאו, אבל אני כן אספר לכם קודם מה בעצם אתם הולכים לראות, מה זה המשחק הזה. במשחק הזה אנחנו התחלקנו לשלוש קבוצות של 3. היה את קבוצת פייר ואת קבוצת אייס. מי משחק באיזה קבוצה זה התחלף ממשחק למשחק, לפעמים הייתי בפייר, לפעמים הייתי באייס, אבל בגדול זה פשוט נקבע לפי החדרים, מי משחק באיזה חדר. את המשחק משחקים בסוג של זירה מרחפת כזאת, בין כל מיני מגדלים שיש להם סביבם פלטפורמה כזאת שאפשר להגיע אליה. הדרך שבה זזים בין מגדלים זה מושיטים אליהם את השלט עם לסו כזה, מחכים שכל העמוד יהפוך לצבע של הקבוצה שלך, ואז מושכים את עצמך כאילו אל המגדל. אם המגדל כבר בצבע שלך, זה חוסך לך זמן. אם אתה צריך להפוך אותו שיהיה בצבע שלך, זה לוקח יותר זמן. אז ככל שלקבוצה שלך יש בעצם יותר מגדלים שהם תפסו, יותר נוח לך להסתובב בשטח. אבל זו לא הפואנטה של המשחק, הפואנטה של המשחק זה להרוג. את הקבוצה היריבה, או לפחות לראות בהם עם בלייזרים. במשחק הראשון ששיחקנו, הזירה הייתה די שטוחה, כאילו, זה פשוט היו כמה מגדלים באותו גובה, בסדר די קבוע, ולא לגמרי הבנו את הרעיון. לקח לנו זמן באמת להתחבר למשחק. בהתחלה לא ממש תיאמנו בינינו, כי עדיין לא הבנו לגמרי איך זה עובד, הזירה הייתה די בסיסית, יכלת לראות במישהו מהצד השני של המשחק, ואני חשבתי שזה הולך להיות כל המשחק, אז אני קצת התבאסתי בהתחלה. אבל איך שנכנסתי למשחק השני, לסיבוב השני, ראיתי שזה רק הייתה זירת חימום כזאת, ובעצם המשחק עצמו מתרחש בזירה הרבה יותר מעניינת, שיש לה חלקים גבוהים, חלקים נמוכים, חלקים עם יותר דברים להתחבא מאחוריהם, חלקים עם פחות דברים להתחבא מאחוריהם. שזה כבר הפך את זה ליותר מעניין, ומה שבכלל עשה את ההבדל, וממש גרמנו להתחיל ליהנות בטירוף, היה כשהתחלנו ממש לתאם אסטרטגיות. אני הצעקתי לו, אתה תלך משם, אני אלך משם, בוא נאגוף אותם, בוא זה. פייר אחד, תחזור אחורה, ואני אתפוס... ברגע שמתחילים לתאם שם אסטרטגיות, המשחק נהיה ממש כיף. הנה, ככה עושים את זה. זה גם עבד יותר ברגע שהבנו יותר את המכניקה של המשחק. למשל, כשיורים בך ואתה מת, אז אתה כאילו מואף הצידה לאיזה מגדל תצפית שממנו אתה יכול להשקיף על כל הרחבה, ואתה יכול לתת לחברי הקבוצה שלך טיפים בהתאם למה שאתה רואה מהמגדל. ככה שגם אם אתה יוצא מהמשחק, אתה לא חסר תועלת. ואז ברגע שכל חברי הקבוצה שלך מתים, אתה משתגר בחזרה להתחלה, מתחיל סיבוב חדש. אחרי כמות זמן מסוימת נגמר סיבוב, הקבוצה שיש לה את הכי הרבה נקודות אחרי מספר סיבובים כלשהו, היא הקבוצה שבעצם מנצחת במשחק. מה שמגניב במשחק הזה אגב, זה שבגלל שזה משחק שהוא ספציפי לארקייד הזה, גם לחובב VR כמוני שיש לו בבית מציאות מדומה, יש מה לחפש שם.
כי זה לא משחק שאני יכול לשחק בו בבית. זה משחק שהוא בהכרח רב משתתפים, והוא בהכרח מול אנשים שאיתך בחדר. זה לא משחק שאני יכול פשוט למצוא בסטים ולשחק בו. אז בין אם אתם חובבי VR ובין אם אתם סתם רוצים איזושהי פעילות כיפית, אפשר ללכת לשם, להזמין תור כאילו ולשחק. המקום נמצא ברחוב המנוף 4 ברחובות, וחשוב לציין, הם ממש ממש נחמדים, ממש ממש מזמינים, כולנו ממש ממש נהנינו. אני חושב שהקבוצה שלי, כאילו שיחקתי באיזה 2 קבוצות, אבל אחת מהקבוצות שלי סיימה מקום שני נראה לי. היו שם חטיפים, היה שם כיף, היה שם ממש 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 כיף. אם אתם הולכים לזה, תזכרו, תעשו אסטרטגיות. בלי אסטרטגיות זה לא אותו המשחק. תצעקו לחברים שלכם, אתה תלך משם, אתה תלך משם. זה עושה את כל ההבדל במשחק. אפשר למצוא פרטים ומחירים באתר שלהם, שנמצא פה למטה, אבל כן, אני בגדול פשוט רציתי להגיד לכם שזה מקום ממש כיפי, היה לי ממש נחמד שם, ושבכיף הייתי משחק בזה שוב. בכל אופן, קבלו קטע גיימפליי לדוגמה, סתם שתבינו ככה את הרעיון של איך באמת זה היה לשחק בזה. קבלו. יאללה, אתם יודעים לאיפה. ימינה הפעם, אנחנו בצד שני של המפה. ימינה, אנחנו צד שני של המפה. Take out the other team to get a point. אוקיי, הם גם הולכים ימינה. סבבה, אנחנו נלך ימינה טוב יותר. הם למעלה. אוי די. הוא ממש אליי, הוא אליי, תעקפו אותו בזמן שהוא יורה עליי. זה 2 אליי. אני מנסה לעזור בן אדם, אני מנסה. שיט, הם עליי. אוקיי, אני בורח אחד למטה, ואז אני אתקיף אותו מפה. הרגנו. אני הרגתי. אתה הרגת אותו בגלל שהוא התחבא מהיריות שלי. הם? איפה הם? הם פה, הם הגיעו לכיוון שלנו. כאילו לכיוון שבו אנחנו התחלנו. אוקיי. רגע, עזוב. לא, הולך רוורס. אני? לא יודע, פייר אחד. אני לא יודע מי זה. אוי, שמה, למטה. אתה בסדר? אני מקווה שהשלט בסדר. הם יודעים להתמודד עם זה. כאילו באתי לראות למעלה, אני לא יכול לראות למעלה מסתבר. פגעתי בו קצת. הוא ממש מולי. עולה למעלה. הרגתי! הם עולים למעלה למרכזי! הם לכיוון שלי! הם ממשיכים קדימה. אני רואה אותם. הופ, הם יורים עליי. זה רק אחד נשאר, חבר'ה, רק אחד נשאר! עוד לא, הוא עדיין חי, הוא הולך חזרה! הוא יושב בצד למטה. חבר'ה, הוא הולך לכיוון הסקורבורד. הוא הולך אחורה. יאללה, תאגפו אותו! מכיוונים שונים, תאגפו אותו! אני הולך ימינה. טוב, הוא מאחוריי, הוא לידי. יש. עשינו את זה! אוקיי, זה היה טעימה קצרה מטאוור טאג VR. כמו שאמרתי, אנחנו שיחקנו בזה במשך שעות, כאילו, כשכל פעם אנחנו התחלפנו בקבוצות וזה, אז יש לי בערך 2 של וידאו, אבל זה הרעיון מה שראיתם. מקווה שגם אתם אהבתם, אוליביה אהבה, ואם זה נראה לכם מעניין, אז למה לא לקפוץ לרחובות ולנסות? תודה שצפיתם, אני טוניקס ואני אוהב VR.